חריף, חריף לי, אבל חפיף לי. חפיף לי. חינם. למה שלא נלווה כסף ממוטי? מה, תעזנו? מוטי לא מאמין לך שראית את איציק, הוא נותן לך כסף לנסיעה. חוץ מזה, מה הלוואה אתה? מה, מאיפה תחזיר להלוואה? מה זה מאיפה תחזיר? למה, מה אני? מה, אני קרן לצבי? מה זה? פתגם? אתה לא מכיר? לא, מה זה אומר? מה זה אומר? אתה מבין מה הבעיה שלך, קצר? אתה לא מכיר פתגמים, פלא שאתה תקוע בחיים. כן, אני לפחות עובד. חריף, חריף לי, אבל חפיף לי. קח, נו, זה חינם, נו. קח! תודה לך, קצר, מאוד התקדמת. היית בפיצוצייה, עכשיו עלית לסופר. גדול. כן, גם הצרצר צחק על המעלה, בחור הפכה את כל הזין. אה? אהבת את הפתגם שלי? אה? מה, אימא? איפה אתה? אני עובד. אבא ואני מחכים לך, אמרתי לך, זה דחוף, אנחנו רוצים לדבר איתך. בסדר, אני אגיע. טוב, אנחנו מחכים, רענן. בסדר, אמרתי, אני אגיע, נו. בסדר, תגיע. ביי. מה רוצים ממך? זה אין לי את השכל על מה יהיה איתי בחיים. צודקים, קצר, הגיע הזמן. אתה חייב לחשוב על העתיד שלך, זה לא צחוק. כן, תודה. לך מפה, יד הפוך, לך.